אנחנו פה להשיק ספר, או למעשה להפיק, להשיק פרויקט שעידית שיושבת איתנו פה הריצה, והתוצר שלו הוא ספר שנקרא סירוב. עכשיו, יש סוגים רבים של סרבנות, יש סוגים רבים של סירוב, ועידית התמקדה בסירוב מצפוני, בסירוב מטעמי מצפון לקחת חלק, אבל לא בכל סוגי הסירוב המצפוני. היא עסקה בסרבנות שמנסה לדחוף לשינויים חברתיים, זאת אומרת סרבנות שיושבת באגף של שינוי חברתי, מה שאנחנו קוראים סרבנות פוליטית, סרבנות מצפונית פוליטית, סרבנות שמנסה לשנות את החברה הישראלית, ולמעשה היא מנסה לדון, ולמרות שאני נותן לכם עכשיו תקציר של הספר, כדאי שתקראו את כל מה שאני אומר בשלוש דקות, היא כתבה בהרבה דפים, הרבה יותר עמוסים בפרטים ובהסברים. היא דנה בנושא של החובה להתנגד, בנושא שיש דברים שאנשים מוסריים לא עושים, יש דברים שאנשים הגונים לא עושים. אנשים הגונים מתנגדים לדברים מסוימים, הם מרגישים מחויבות מוסרית להתנגד, והספר סירוב מנסה לספר את הסיפור של הקבוצות ושל האנשים שבחרו בצורה מסוימת מאוד של התנגדות. עכשיו, למרות שעידית היסטוריונית והספר מדבר על תנועות ואנשים שהיו בעבר, הפנים שלו הם קדימה. הוא לא ספר שנכתב כדי לפאר, לגדל ולרומם אנשים או תנועות שהיו בעבר, למרות שנחמד שאת גם מגדלת, מרוממת וכיוצא בזה, אבל הוא מנסה לראות, הוא מנסה להביא מה אנחנו יכולים ללמוד קדימה, מה אנחנו הולכים לעשות. קראתי היום בעיתון שמקורות שמקורבים לראש הממשלה אמרו שדיר בלק עם היועץ המשפטי לממשלה יעיז לפתוח את הנושא של החקירות לפני הבחירות. אנחנו רואים יותר ויותר שהחברה הישראלית נעשית פחות ופחות דמוקרטית. האם יש מקום שכבר נרגיש שאנחנו מחויבים להתנגד? יש כאלה שכבר מתנגדים מזמן, הם מועטים יחסית, אבל מה זה אומר שהם פיתחו אופן התנגדות מסוים של סירוב? האם זה נגמר בסירוב של עתליה וחברותיה שנכנסות אחת לחודש מישהי חדשה לכלא, או שזה משהו שיהווה בסיס לתנועה חברתית גדולה יותר, כמו שהיה בתחילת מלחמת לבנון ואו באינתיפאדה הראשונה, שאלפים באו ואמרו עד כאן? האם ההתפוררות, הנוכחות של החברה הישראלית תימשך כמו שהיא נמשכת, או שרבים יגידו עד כאן? וזה לא חייב להיות סירוב צבאי, לסירוב פנים רבות וממדים רבים שבהם הוא יכול לקחת חלק. תודה רבה שבאתם הערב לכבד כאן יחד איתנו את יציאתו לאור של הספר סירוב מאת עידית זרטל. הוצאתי לאור ספרים רבים בעבר, ואנחנו ממשיכים לעבוד יום יום על ספרים חדשים, ונמשיך להוציא אותם לאור בדאגה, בחרדה וגם בתחושת שליחות צנועה. כל עוד יהיה מותר לחשוב כאן, לכתוב באופן חופשי ולהוציא לאור ספרים. ואני לא רוצה להפליג הלאה במה שיכול או עלול לקרות במקום הזה, למחשבה, לכתיבה ולעשיית ספרים. אני מקווה שגם לא נזדקק בעתיד ובכלל לתקציבי מדינה כדי להמשיך לעשות ספרים ולחגוג אותם. מבלי לפגוע בספרים אחרים, הרשו לי לומר שיש לי ולחבריי בהוצאה תחושה שהספר הזה, הספר של עידית, סירוב, יש בו משהו שחורג מן השגרה המולית שלנו, שלא כל יום ולא כל חודש ולא כל שנה
יוצא ספר כזה לאור, ולא אריך בדברים. הבאים אחריי, כל אחד ואחת על פי ניסיונותיהם ומומחיותם, יעידו וידברו בספר ועליו. אני מבקש לומר רק שהחיבור המיוחד שמתקיים בספר הזה בין חומרה אקדמית, עומק ואושר אינטלקטואלים, העוצמות המוסריות והאנושיות ותחושת הדחיפות הפוליטית שמניעות את הספר, וכן הפרוזה המורכבת והמבריקה שלו, כל אלה הופכים את הספר ללא פחות ממאורה, לפחות בעינינו מאורה חשוב מאוד. לא היה לי קל להוציא את הספר. מדובר בטקסט מורכב, תובעני, מדויק מאוד, שאינו מאפשר ויתורים וקיצורי דרך, אך עם כל הקשיים שהיו, אנחנו מאושרים מאוד בתוצאה, שמחים בספר הזה שנכתב, ואני מצטט, מתוך אהבה גדולה ודאגה מאחלת לארץ וליושביה, כפי שכתבה המבקרת והסופרת תלמה אדמון, ושגורם, ושוב אני מצטט, עונג רב וגם כאב גדול, כפי שכתב לנו בעמוד הפייסבוק שלו אחד מקוראי הספר. אני רוצה להודות לפרופסור עידית זרטל על שכיבדה אותנו בספר הנהדר הזה, ואני מודה לכם על שהגעתם. תודתי גם לחבריי בהוצאת הספרים, לעוזי שביט, המנהל היוצא של הוצאת הספרים, לדבי אילון שערכה את הספר, ולזרטל על העטיפה הנפלאה שהוא הכין לספר הזה, ושאתם מחזיקים אותו ביד ורואים את העוצמה המיוחדת שלו. לא מעט מאמץ הושקע בעבודה הזו של הכנת העטיפה ועיצוב הספר. אני שמח להזמין את עידן לנדו, בלשן וסרבן לשעבר, שידבר על הפרדוקס של הסירוב. אז תודה לאורחי הספר ואורחי הערב הזה. אני מצטרף לשבחים. הספר הזה כתוב נפלא וערוך נפלא, והוא קריאה חשובה לכל אחד שמתעניין בנושא ההתנגדות והסירוב. הספר מעורר הרבה מאוד מחשבות, גם אצל מי שהסירוב הפך לו טבע שני לפני שנים רבות. והמחשבות האלה נוגעות אצלי לפחות לא במעשה הסירוב עצמו, אלא בנסיבות שמובילות אליו ובתודעה הפוליטית שמאפשרת אותו. עידית כתבה את הספר בהשראה מפורשת של כתבי חנה ארנדט, ולכן אני מאמין שהיא תאריך התייחסות פולמוסית לספר, באותה רוח פולמוסית ומערערת שאפיינה את מחשבת ארנדט לכל אורכה. הדברים הבאים שאני אגיד נשענים על מצע גדול של הסכמה, כמובן, גם אם תשמע בהם לפרקים נימת אי הסכמה. ואני רוצה להגיד עוד איזה משפט שלא כתבתי, אבל אני חשוב לי לומר אותו. יש איזושהי סיסמה שהרבה תנועות התנגדות ברחבי העולם מנפנפות בה, to speak truth to power. והסיסמה הזאת יש בה משהו מאוד מתעתע, מכיוון שכמו שכולנו יודעים, power knows the truth. אנחנו לא צריכים להגיד לו אותה. אנחנו צריכים להגיד את האמת בינינו, אחד לשני, ולברר לעצמנו מה אנחנו רוצים להשיג. אז זאת המטרה באמת של הדברים האלה. כל סרבן היה מעדיף להימנע ממעשה הסירוב ומהפרת החוק, לו היה יכול. כל סרבן היה מעדיף שהמציאות שדוחקת אותו אל הסירוב הייתה שונה, מעוותת פחות, כך שלא היה מוצא עצמו בסמטה ללא מוצא, זולת מוצא הסירוב. במובן הזה כל סרבן הוא פוליטי, גם אם הוא מכתיר את מעשהו כאקט פרטי לחלוטין, הוא מייחל למציאות אחרת. הוא מקווה שמעשהו הפרטי לחלוטין יהפוך לאמת מידה כללית יותר, סוחפת יותר, שתבלום במשהו את הסיוט המוסרי שבתוכו כולנו מתגלגלים מטה. כל סרבן, ואני מדבר עכשיו על סרבנות צבאית, יודע שהסדרה שקטה עם הצבא לא תביא לכך, שהרי מעשים שנעשים בהרחבה אינם משפיעים על הזולת. רק סירוב בעל הדהוד ציבורי עשוי לשנות משהו, אם בכלל. כיצד יובטח ההדהוד הציבורי? באמצעות התעמתות גלויה ונטולת מורא עם השלטון. בראש ובראשונה, דרך הנכונות להישפט ולהישלח למאסר על אי ציות פקודה. דרך הפיכת הסירוב לפומבי, וחשוב מכך, הפיכת המחיר האישי שנקבע מן הסרבן לפומבי, ולא זאת הדרך שתהפוך אותו לבעל הד ציבורי.
לא עטפה על קורבנות פלסטינים נסתרים מן העין ומן הלב, אלא הפיכתך שלך לקורבן, עשויה אולי לסדוק במשהו את חומת האדישות של שכניך וחבריך. אני לא מחדש כאן שום דבר. סרבנים שישבו בכלא זוכרים את הערכה שזכו למצד כלואים אחרים. אין מופת בלי מחיר אישי. המאסר איננו סרח עודף של מעשה הסירוב. ודאי שאיננו עונש שמעיב על צדקתו של מעשה הסירוב. בדיוק להפך. המאסר הוא שלב הכרחי באקט הסירוב בתור אקט פוליטי. הוא הביטוי המזוקק והמדויק ביותר להתנגשות בין הסרבן למדינה, ובין שתי מערכות ערכים סותרות. הניסיון לחמוק ממנו כמו ניסיון לטשטש את ההתנגשות הזאת ולאותת שהסרבן והמדינה בסופו של דבר נמצאים באותו צד של המתרס. לא, הם לא. אבל כשאני קורא את הספר של עידית, אני משתאה על המאמצים הכבירים שהשקיעו הסרבנים במהלך מחצית המאה האחרונה, החל מגאור הנוימן החלוץ, 1972, ועד לאור המילו, 2004, לשכנע את רשויות הצבא והמשפט להכיר בזכותם לסרב, ובמשתמע לפתור אותם מן העונש הכרוך בסירוב. עשרות ומאות עמודים של עתירות, של חוות דעת מלומדות מאת פרופסורים לפילוסופיה ומשפט, מאמרי דעה ואסופות מאמרים, והכל באמת מאוד מרתק ומעניין, אני אומר לכם, הקריאה באמת כזאת, אבל באמת, בלי שמץ של ציניות, מה אתם רוצים מהמדינה? תכלס, מה אתם רוצים ממנה? שהיא תוותר לכם מראש, בלי שום מאבק? שהיא תגיד, בסדר, לא מתאים לכם שירות חובה, לא צריך. שתעשה צחוק מעצם הפרויקט, שמגדיר אותה יותר מכל, פרויקט הכיבוש והאפרטהייד, בשעה שאתם לוקחים אותו בשיא הרצינות? הסירוב של המדינה למחול לכם, לנו, הוא רציני, לא פחות מן הסירוב שלכם, שלנו, למחול לה. תזכרו את זה, תכבדו את זה, ותשתמשו בזה. הצבא הרי עושה כל מה שביכולתו כדי להימנע מאימות משפטי ומהד ציבורי. מדיניות ההשתקה של הסרבנות הפכה להיות הנורמה מאז אינתיפאדת אל-אקצא. הסרבנים מודעים לזה וגם מודים בכך שמדיניות ההכלה נוטלת את הוקצה הפוליטי של הסרבנות. ובכן, זהו פרדוקס הסירוב, זה הכותרת של הדברים האלה. ככל שהוא נאבק על הכרה, ככל שהוא מנסה לשכנע את סובביו שהוא מוקנה לנו כזכות, וככל שהוא חותר לחצוב לו נישה משפטית במסגרת החוק הקיים, נישה שבה הוא יוכר כעוד סוג לגיטימי של חופש המצפון, כך הוא בעצם חותר לחמוק מעונש, להימנע מחיכוך אלים עם מערכות השלטון, ובסופו של דבר, להתפייס איתם, גם אם בתנאים מתוחים. בו בזמן, הסירוב כאקט פוליטי עומד ונופל על נראותו הציבורית, על ההד הרגשי והמוסרי שתמונים בו, ואת אלו הוא לא יצליח לעורר ללא התנגשות עם השלטון, ללא החצנה מפורשת של האי הסכמה התהומית ביניהם, ללא מחיר אישי של ישיבה במעצר. לו קיבל הסרבן את מה שטבע מבית המשפט, היה שומט את הקרקע מתחת לעצם מחאתו. צבא שמכיל את כל מעשי הסירוב, שמבטר מראש לסרבנים ופותר אותם משירות, הוא צבא שבפועל שינה את החוק שנגדו מוחה הסרבן, כך שזה כבר אינו מפר אותו. הסרבן שכבר לא נתבע לשרת, אין למה לסרב. זהו מות הנשיקה של הסרבנות כתנועה פוליטית. הסרבנות הנשים של העשור האחרון הגיעה אולי למודעות החריפה ביותר של הפרדוקס הזה. ספר של עידית מתאר את זה יפה, אני מצטט. זכותן הייחודית של הנשים לחופש מצפון, זה ציטוט מנויה רימלט, נהפכה גם למכשול בדרכן של סרבניות מצפון שרצו להפוך את הסירוב המצפוני שלהם למעשה ציבורי. היד הקלה של רשויות הצבא על משאב הפטור לנשים מטעמי מצפון היא שהפכה את תהליך ההגדרה העצמית, הפמיניזציה והפוליטיזציה של סרבניות המצפון לאיטי ומסובך. בסוף שנת 2003 חל שינוי מדיניות בצה"ל וסרבניות הכיבוש החלו להישלח לכלא, הישג פוליטי שהושג כתמיד במחיר אישי. עידית כותבת, ציטוט, המדיניות החדשה והמחמירה של הצבא ביחס לפטור מטעמי מצפון לנשים, והרוח הגבית שהעניק לו פסק הדין בבג"ץ מילו, הקימו לתחייה את סרבנות המצפון של הנשים, והזריקו לסרבניות כוח וחיוניות, קול ונראות. בספר מובאות שתי עמדות כותביות ביחס לזכות שהסירוב עומד או לא עומד עליה. יוסף רז, בחוות דעת שניתנה במסגרת בג"ץ זונשיין ב-2002, טען שסרבנות סלקטיבית היא זכות שהחוק חייב להכיר ולכבד. אני מקצר מאוד את הדברים שהוא כתב. מנגד, עדי אופיר כתב במאמר משנת 1987, גם כן מובא במלואו בספר, שציטוט, לסירוב אין זכות וגם אין טעם שיחפש לעצמו זכות להתעלות בה. צריך לומר ברורות, אין לנו זכות לסרב, אבל סירובנו מוצדק. שזאת העמדה של יוסף רז בסופו של דבר. לא כפי שמתבטאת בחוות דעת. על זה העניין. אני באמת חושב שהצדק הוא עם אופיר ולא עם רז. אין זכות לסירוב, אבל הוא צודק. הצדק הזה חורג הרבה מעבר לדיון המשפטי.
ותופס גם ברמת התודעה האישית של כל סרבן וסרבן. יש בו לקח עקרוני ביחס לעמידתו של האזרח מול השררה, שהייתי רוצה לראות בקרב הרבה יותר ישראלים. ולכן, אני שוב מביט בהשתאות מהולה באכזבה, בעתירה מן השנה שעברה של יש גבול, בהשתתפות 100 סרבנים, בהגשת עורך דין איתי מק, שדורשת להכיל על סרבנות לא דתית את אותם קריטריונים מקלים שהצבא מכיל כיום על נשים דתיות הפטורות משירות מטעמי מצפון. לו תתקבל העתירה במלואה, כמה שאני יודע, היא עדיין בהליכים, נדחתה, אוקיי, טוב שנדחתה לדעתי, לו הייתה מתקבלת, אני אשנה את הטקסט, אין נשים, לא ראיתי דיווח על זה, הן נשים והן גברים המסרבים לשרת בצבא מטעמים מצפוניים, לרבות התנגדות ממוקדת לכיבוש ולדיכוי האוכלוסייה הפלסטינית, היו מקבלים פטור גורף משירות. סרבנותם הייתה גובעת בטרם נולדה, נבלעת בלי קול בבטן הצבא ולא נודע כי בא אל קרבו. זאת הייתה התאבדות פוליטית, מפוארת ופתטית של אגף חיוני בשמאל הישראלי, המרה מרצון של אקטיביזם בפסיביזם. מן הדברים האלה לא צריך להסיק שאני מעין טהרן שדוגל רק בסרבנות שמובילה למאסר בכלא, ודאי שלא. אני למעשה כתבתי בעצמי בעבר על הצורך הדחוף בהרחבת סוגי ההתנגדות האזרחית, הרבה מעבר לסרבנות הצבאית, כמו שאישה הזכיר קודם, ואני תכף אחזור לזה. אבל התבקשתי כאן להגיב על ספר שעניינו הוא דווקא הסרבנות הצבאית, ולכן היה לי חשוב לעמוד על הפרדוקס שדווקא היא מעוררת, בהיותה אקט פורע חוק, שבו בזמנית מבקש לחסות בצל החוק. מן הפרדוקס הזה אני מבקש לשחרר אותה. ממילא יובן שמופעי סרבנות אחרים, שאין בהם משום עבירה על החוק, לא נקלעים לפרדוקס כזה. ובואו נדבר קצת עליהם, בדקות שנותרו לי. הוויתור על המכילה של המדינה הוא לא ויתור טריוויאלי. הרי כל מי שגדל והתחנך בישראל, ספג מינקותו את הקשר הדוק הזה בין המדינה לבינו, קשר שנפרט לאלפי חוטים של היסטוריה וייעוד, מיתוס ואידיאולוגיה, שואה ותקומה כמובן. כמו כל ישראלי אחר, גם הסרבן לחוד עדיין תחת סינרה של האומה. אם מזינה וגם חונקת. אם שהעיניים נישאות אליה בציפייה, גם כאשר הלב רותח נגדה בזעם. לוותר על כל השפע המחבק הזה זה קשה, ולמרות הכל זה הכרחי. להפסיק לצפות למחילה, זאת ההמלצה שלי. לא לייחל עוד ליד המלטפת והמנחמת של השלטון. אולי צריך להרהר שוב במשמעותו של המושג הזה, שנזכר פעמים רבות בספר של עידית, אהבת המולדת. כך היא כותבת. סרבנות מצפון כזאת העומדת לדיון בספר זה היא אהבת מולדת המעמידה גבול למולדת שאיבדה את נשמתה וצדקת דרכה. כדי להפיח בה מחדש חיים וצדק. אני מתגרד באי נוחות כשאני קורא ביטויים כמו מולדת שאיבדה את נשמתה. אין נשמה למולדת. ספק אם יש נשמה לבני אדם. ואין צורך להזכיר כאן איזו מסורת פוליטית יונקת מן האנשה של המולדת והעמדתה כאורגניזם בעל נשמה, חיים, דם ומאוויים. הסרבן צריך לסרב לא רק למעשה עוולה בשירות המולדת, אלא גם לפיתוי הזו להגדיר את מעשה הסירוב שלו במסגרת המיתולוגית למחצה של אהבת המולדת. ומה אם הוא עולה מארגנטינה, שעלה שנתיים לפני שהחליט לסרב? המולדת שלו אינה כאן. האם נגרע משהו מתוקפו של מעשה הסירוב שלו? ומה אם הוא בעצם שונא את המולדת, ועדיין לא מסכים לרצוח ילדים פלסטינים בשמה? אז הסירוב שלו שווה פחות? עידית מצטטת את מאיר אמור. האם למולדת שאינה אוהבת את ילדיה, יש את הזכות לטבוע מהם את אהבתם ואת חייהם? אני רוצה לשאול, ואם המולדת כן אוהבת את ילדיה, יש לה זכות לטבוע את חייהם? מה העניין האהבה לכאן? למי יש בכלל זכות לטבוע מאדם בן 18 את חייו? בתור התחלה הייתי מעדיף להוציא את מושגי המולדת ואהבה מן הדיון על סרבנות. אין לי שום התנגדות אליהם ככאלה, כבודם במקומה מונח, אבל מקומה מנו פה. פה דרוש ניסוח צלול של הברית שהסרבן מפר, והברית שהוא בורא נגדה. שתי הבריתות המנוגדות האלה כנגד השלטון, ואם מתנגדיו, מושתתות על אחריות וסולידריות, לא על אהבה. יש נתח גדול בשמאל הישראלי שטובע בלהט, לשוב ולהתרפק על מושגי היסוד, ציונות, פטריוטיזם, אהבת מולדת. טובע להשתמש בהם שוב כמקדם, כאילו לא היו מזוהמים מעולם, כאילו רק הימין המשיחי טען אותם במשמעויות אפלות. אז ראשית כל לא. ההשחטה התחילה הרבה לפני שהימין עלה לשלטון. תחת המושגים האלה בוצעו פשעים נוראים מזמן. ושנית, הרי זה מאבק חסר סיכוי. הפטריוטיזם של הימין תמיד ייראה ירוק יותר, מושך יותר, משכנע יותר. אם יש מראה מחמיר לב בנלעגותו, זה איש שמאל שמרקד לצלילי חליל הפטריוטיות.
פטריוטיות חלולה לנגד עיניו המגחכות של הימין. תצדק עד מחר, תציע 100 הגדרות חדשות לפטריוטיות, תעלה קטורת להרצל וז'בוטינסקי מדי בוקר בבוקרו, ועדיין הפטריוטים של הימין יאכלו אותך בלי מלח. תחת זאת מוטב לנו לפתח אוצר מילים חדש, אוצר מילים אזרחי. אזרחות, שוויון, סולידריות, צדק, חירות ופלורליזם. אקטים של סירוב שיונקים מאוצר המילים הזה, ולא ממחסן התפאורות המאופה של הציונות, יאריכו ימים יותר. ויש בכוחם גם ליצור זיקות של שותפות עם ציבורים מודרים בחברה הישראלית. כאלה שציונות ואהבת מולדת אינם מדברים לליבם כלל. מן הסתם משום שנפגשו איתם מצד העלה, האזיקים, או הדלת הנטרקת בפרצוף. אנחנו חיים בעידן של רדיפה, אבל ממשיכים לחשוב באוצר המילים של עידן הכבוד והיראה לחוק. השלטון לא מגביל את רדיפת מתנגדיו לתחום הצבאי. לכן גם ההתנגדות לשלטון חייבת להפוך לאתוס אזרחי רחב ותקיף. אני מדבר כאן על אתוס שיונק, השראה מן החברה האזרחית מאחורי מסך הברזל של מזרח אירופה בשנות ה-60 וה-70 של המאה ה-20. ברוסיה ובפולין, בהונגריה ובצ'כוסלובקיה פרחה תרבות דיסידנטית מחתרתית למחצה. תרבות שביודעין ובראש מורם התנערה מעטיני השלטון, שמהם נטף רק רעל אידיאולוגי, ובמקומם פיתחה לעצמה מוקדים חלופיים של הזדהות, לגיטימציה והשראה. רשת ענפה של ארגוני זכויות אדם, עיתונים ומוציאים לאור, אנשי רוח, עורכי דין, איגודי עובדים, כולם פעלו באימות עם השלטון ולא בשיתוף פעולה איתו. השלטון הבין את זה, הדיסידנטים הבינו את זה, כמובן שהעולם הגדול הבין זה, כיוון שרשת הדיסידנטים סיפרה לו באופן קבוע על פשעי השלטונות. כלומר, היא כיבסה את הכביסה המלוכלכת בחוץ. ישראל של 2018 עדיין איננה מזרח גרמניה, נגיד, של 1975, אבל אנחנו בדרך לשם. ואם לא נשכיל ללמוד את הלקח ההיסטורי, אנחנו נידונים לתבוסה מוחצת. להתנגד עדיין אפשר, בדרכים רבות ומגוונות, מבלי שיזרקו אותך לגולג. בראש ובראשונה, כל מי שמשכורתו איננה מן הממשלה, יכול עדיין לסרב בשלל דרכים וללא חשש לפרנסתו. גם מרבית עובדי הציבור יכולים להפריד ללא קושי בין פעילותם הפוליטית לבין עבודתם. אלה שאינם יכולים להפריד הפרדה גמורה, עדיין יכולים לממש סרבנות אפורה במסגרת תפקידם. להיות לפיד קטן של מחשבה בתוך ים אפל של אי מחשבה כדברי ארנט. ובאשר לפקידים שמבצעים בפועל את פשעי השלטון, מעשה של יום ביומו, שוטרים במשטרת ההגירה, תקציבני תרבות ששוללים מימון מאומנים וכו', להם אין כפרה אלא בסירוב. עידית מצטטת משפט מהדהד מתוך מכתב של ארנט לקרל יספרס. הדברים שבאמת אינם ניתנים לתיקון לעתים קרובות ובאופן מתעתע, מתרחשים כמעט במקרה, כמו בתאונות, תוך חציית סף, בתחושת ביטחון שאין לכך כל משמעות. תאונות, תאונת המשורר דארין טאטור, תאונת חוק ועדות הקבלה, תאונת הגירוש הצפוי של 700 תושבי סילואן, תאונת ביטול השתתפות משרד החינוך בכנס זכויות אדם וזכויות עובדים, לא מזמן זה היה, תאונת עצירת המימון לתיאטרון על מידן, התאונות האלה ורבות אחרות, חציות סף מפחידות, אינן רק מעשי אדם של פוליטיקאים, לאומנים וצינים. שרשרת ארוכה של פקידים ועובדי ציבור, שופטים, אנשי מנהל, אנשי חינוך, עמלו רבות כדי להבטיח שהתאונות הללו יתרחשו. מן הסתם עשו זאת בתחושת ביטחון שאין לכך כל משמעות. ספק זומבי מרצון, ספק מכפייה. אנשים אלה יפסנו עמוק עמוק בירכתי תודעתם את יכולתם וחובתם להבחין בין טוב ורע. קריאת הסירוב בימינו צריכה להיות מופנית אליהם, כלומר אל כולנו, להתעורר מתרדמת הציות, תרדמת הסיוט. תודה. מעניין. כמו שאמרת, אתה מאתגר אותנו בביקורת, בתוך המשפחה. אני חייב להגיד שאני כסרבן של 582, ראיתי את הסירוב יותר כאצבע משולשת בין הממסד. אבל אני יכול לראות מאיפה שאהבת את הביקורת, ובטח נשמח לדבר על זה בהמשך. אני שמח להזמין את עתליה בן אבא, סרבנית, והיום אשת שירות לאומי. שלום, אני סירבתי בפברואר לפני שנתיים והשתחררתי ביוני. אני חושבת, אני מדברת בצורה ממש אחרת. קודם כל, אני חושבת שלקרוא את הספר שלך היה בשבילי מדהים, כי זה היה, כאילו, אני חושבת שכשסירבתי,
לא באמת הבנתי שאני חלק מאיזושהי קבוצה או חלק מאיזושהי תנועה. זה היה יותר איזושהי בחירה שהרגשתי שאין לי ברירה אלא לקבל אותה. כאילו שזה משהו ש... אילו מתוך המציאות הנוראית שאנחנו חיים בה, אני צריכה לעשות, כי אני לא יכולה לעשות שום דבר אחר. זה גם לא בדיוק הבחירה של לעשות אצבע משולשת לממסד, אלא באמת תחושה מאוד עמוקה כזאת של לית ברירה. אני חושבת שאחד הדברים שמאוד נגעו בי באמת בספר, זה הרעיון הזה של סרבנות כמעשה פמיניסטי, כבחירה שבעצם אומרת ש... כאילו משחקת קצת על הדיסוננס הזה בין זה שהמשמעות של נשים בצבא היא כאילו מאוד לא יודעת אם שולית, אבל כאילו איזשהו מין יחס כזה שלא רוצים אותנו שם גם ככה. כאילו גם ככה אם הייתי מתגייסת אז מה הייתי עושה? כאילו הייתי איזה מגישת קפה וכאילו את אף אחד זה לא היה מעניין, אבל דווקא בגלל שבחרתי לא להתגייס ובחרתי לא להתגייס בצורה מאוד מאוד מסוימת, אז פתאום יש לזה איזושהי משמעות. אני חושבת שזה... כאילו, זה משהו שלקח לי גם זמן להבין אותו, שבשבילי לסרב זה לא רק פמיניסטי, כזה לבוא ולהגיד משהו בקול מאוד רם ומאוד ברור, שאנשים לא רק שלא רוצים לשמוע, גם לא רוצים לשמוע אישה אומרת אותו. זה גם משהו שמגיע מתוך איזשהו שימוש אחר בכוח. כאילו, כי זה לא להיות פמיניסטית במובן הזה של להיות עכשיו אישה לוחמת, ואישה שמשתמשת בכוח שמגיע מעולם מאוד מאוד גברי ומאוד מיליטנטי, אלא להשתמש בכלים מאוד אחרים וליצור שינוי בכלים מאוד מאוד אחרים, בכלים של כתיב, של כאילו דיאלוג ושיח. ומאוד רגש אותי שהציטוטים שבחרת כאילו להשתמש שלי היו דווקא על היחסים שלי עם הבנות בכלא. אני חושבת שאלה ציטוטים שהיו לי מאוד מיוחדים, כי זה כאילו שייך פחות למקום הזה של כאילו להיות איזושהי אקטיביסטית, אלא באמת למשהו הרבה יותר אנושי, הרבה יותר כאילו פשוט לקיים חיים. בלי איזשהו מרחק כזה של להשתמש במשהו שאנשים לא מצליחים לשמוע אותו, לא מצליחים להבין אותו, אלא פשוט להיות שם ולדבר עם הבנות שנמצאות איתי שם ולנסות לגרום להן להבין אותי בלי לפחד או אפילו כאילו להיגאל ממה שאני באה להגיד להן. אז זה כאילו משהו שמאוד גיליתי בתוך הכלא. זהו, לא כל כך הכנתי מה להגיד, אני מצטערת, אבל זה ממש מדהים לראות פה הרבה אנשים. אני מאוד מתרגשת מזה, כי שוב, כאילו כשאת מסרבת את לא חושבת שהרבה אנשים באמת רוצים לשמוע מה שיש לך להגיד, כאילו זה איזושהי בחירה לצאת בהצהרה ובאמירה, אבל התחושה היא שאף אחד לא באמת רוצה להקשיב. אז תודה לכל מי שמקשיב ושזה מעניין אותו, ותודה רבה רבה לך. חגי? הייתי 4 חודשים. טוב, אני אספר קצת, זהו, אז אני אספר קצת על עצמי. אז הייתי, עשיתי שנת שירות, שלא כל כך ידעתי מה אני הולכת לעשות כשהתחלתי את השנת שירות, ואז התחלנו לעשות הרבה סמינרים כזה של התגייסות לנחל, כאילו בתוך גרעיני נחל, והסיפור שם היה מאוד סביב לשנות מבפנים ולבוא ולהיות כאילו הקול האחר וכאילו החיילים שכזה יחייכו במחסום. זה משבר הצעיר? כן, הייתי בשנת שירות של השומר הצעיר. וזה יצר אצלי בלבול מטורף. כי כאילו מצד אחד נורא רציתי לעשות מעשה שהוא אחראי מבחינה חברתית, אבל נורא נורא לא רציתי לשרת את הכיבוש, ולא באמת חשבתי שיש דרך כאילו
גם ליצור השפעה ולעשות משהו משמעותי, וגם כאילו חשבתי שהדרך היחידה להיות משמעותית היא להיות החיילת האחרת. ואז כשכזה קראתי על סרבנים והבנתי מה התנועה הזאת עושה, אז החלטתי לסרב, כי הבנתי שמבחינתי זו הדרך לקחת אחריות חברתית ולעשות מעשה שהוא סביב מוסר חברתי. זהו, ונכנסתי לכלא, והייתי שם 4 חודשים, שהיו מאוד מעניינים ונורא מצחיקים לפעמים, כי זה פשוט להיות עם הרבה בנות בתוך סיטואציה אבסורדית לגמרי. הייתי קוראת להן הרבה בקפה, כדרך ליצור דיאלוג. לא שאני מאמינה בזה או יודעת איך לעשות את זה, אבל זה היה ממש משעשע. בסופו של דבר הגעתי לוועדת מצפון, שזה אגב כאילו כל השאלות שאתה העלית על ועדת מצפון, אני חושבת שזה מאוד מאוד מעניין, כי באמת בוועדת מצפון לא ניסיתי לרמות אותם, כאילו באתי מאוד עם הדברים שאני מאמינה בהם ואני חושבת, ואמרתי כאילו אני כאילו באתי מאוד כזה גם בהתנצחות כזאת של מבחינתי הסרבנות שלי היא הכי הכי מצפונית, כאילו לעשות מעשה שהמטרה שלו היא ליצור שינוי חברתי, זה בעיניי מוסרי לגמרי, וכאילו מהגישה הצבאית שהיא כאילו הגיונית בפרספקטיבה של זה שהם לא רוצים לשחרר אותנו, אז אם אני רוצה לעשות שינוי חברתי זה אומר שזה בעצם לא מצפוני, כי אדם שיש לו מצפון באמת רק רוצה להגן על עצמו בתוך הבועה הקטנה והמוסרית שלו. לא הגענו להסכמה, הם החליטו שאני לא סרבנית מצפון, ואז השתחררתי על סעיף של התנהגות רעה וחמורה, כי הייתי כאילו מעל 90 ימים בכלא צבאי. תספרי על השאלה הגאונית ששאלו אותה. על מה את מעדיפה? כן, אז כשהייתי בוועדת מצפון, שזו סיטואציה נורא נורא מוזרה, הם שאלו אותי מה את מעדיפה, שנשחרר אותך עכשיו או שנסיים את הכיבוש, נגיד, והיה לנו את הכוח הזה. אז עניתי להם שאני הייתי מעדיפה לסיים את הכיבוש, וזה, כאילו, אני חושבת שזה היה החותמת, זה היה הרגע שהם החליטו שאני לא סרבנית מצפון, וזה כנראה התשובה הכי לא מצפונית שאפשר לתת. הם שאלו אותי הרבה שאלות הזויות, כאילו אם כאילו הם מאוד התעקשו איתי שדווקא אם הייתי הופכת להיות בשירות בתי הסוהר אז זה היה לגמרי משרת את המטרות שלי, כי אז בעצם הייתי עושה עבודה חברתית עם אסירות פלסטיניות אולי. זה באמת סיטואציה מוזרה, אבל יצאתי ממנה. שחררו אותה לכלא אחרי התשובה שלה, החזירו אותה לכלא. זהו, ועכשיו אני עושה שירות לאומי, שזה ממש נחמד. תודה. ומה שמדהים שבאותן ועדות מצפון, כאילו מצפון צבאיות, יושבים פרופסורים מכובדים מאוניברסיטאות מכובדות, ואף אחד לא בא איתם בחשבון על האופן שבו הם שולחים אנשים לכלא. זאת אומרת, עידן, אם אתה שואל אותי מה הצעד הבא של ההתנגדות, הצעד הבא של ההתנגדות זה לקחת את כל אותם משתפי פעולה, זכי מבט, שמקריבים את עצמם בעוד יום מילואים, כדי לשפוט או להחזיר לכלא סרבנים וסרבניות, או בכלל לשרת את התעשייה המיליטריסטית בחברה הישראלית, אבל הם בסדר, הם לא, הם רק משתפי פעולה. אני שמח להזמין את חגי תמיר, טייס, שרוצה לומר מספר דברים על נושא של מדבור, מדבור מוסרי. שלום, שמי חגי תמיר, אני בן קיבוץ הזורע, הייתי הרבה שנים טייס בחיל האוויר, רובם במילואים, טייס קרב בחיל האוויר, והקריאה שבספר הייתה לי רבת עניין, בייחוד החלקים הראשונים,
התיאורטיים וההגותיים של של מופע הסרבנות, יותר מאשר תולדות הסרבנות הישראלית לפחות. הספר הזה זרק אותי מיד לפרק שאני רוצה לצטט מתוכו פרפרזה קצרה. זה ספר של אורנה קזין שנקרא במרחק הליכה, והיא מצטטת שם את הפסיכואנליטיקנית מלאני קליין, ובייחוד אחרי הדברים החוצבי הלהבות של עידן, קליין קינתה אחת משתי העמדות הפסיכולוגיות שכל אדם נע ביניהן בחייו. העמדה הפרנואידית סכיזואידית היא העמדה הנפשית הסוערת, שבה העולם מתפצל בעיני המתבונן לטובים ורעים. החוויה הקיומית היא של מאבק בכוחות חיצוניים, האני אינו שלם, אין אפשרות להכיל את המציאות על כל פניה, אין תחושה של שליטה, ואפשר רק לייחל לגאולה. בהשאלה, ביקורת תרבות מהסוג הזה היא זו שמדמיינת מהפכה. היא מעוררת התרגשות ותחושה שיש סיכוי לשנות את המציאות, היא מניעה המונים ללכת באגרופים קפוצים למקום שאליו הם אינם מגיעים לעולם. לפי אותו היגיון בנוסח קליין, ביקורת התרבות שמוצעת כאן היא דפרסיבית, מגרשיים, על שם העמדה הפסיכולוגית השנייה העדיפה בעיניה. כלומר, זוהי ביקורת מאוזנת ולגמרי לא מסעירה. זו ביקורת שמתבססת על השלמה עם העצב הקיומי, עם כליית החומר, עם המכשלות האנושיות ועם המורכבות של המציאות, ורק מבקשת להתגבר ולשפר. ביקורת תרבות כזאת היא אולי ביטוי לאוזלת ידו של הדמיון, אבל היא היחידה הניתנת למימוש. רפורמה מתמדת ולא מהפכה. היעד האולטימטיבי של הסוציאליזם הוא לא חלום, כתב אדוארד ברנשטיין, עורך העיזבון של מרקס ואנגלס, התנועה היא הכל. זו ביקורת שאינה מתיימרת לשנות מציאות אובייקטיבית באחת, אלא מתייחסת לאופי הדינמי והדיאלקטי של החיים וחותרת להשפיע עליהם. היא מבקשת להציע כלים לשינוי המציאות הסובייקטיבית, איך להסתגל ולהתבדל, להשתתף ולעמוד מנגד, להשפיע ולהשתחרר. אני בהסתכלות על בקריאה, על הדמויות והנפשות שפועלות בספר וגם במציאות, לפחות כאן, חושב שכולנו נעים, כולם נעים על הספקטרום הזה שבין הרבולוציונרים לאבולוציונרים. אני שייך לסקאלה השמאלית, על הסקאלה של ההשלמה עם המציאות, ושל הניסיון לעשות תיקון עצמי, הרבה פחות מאשר לעשות תיקון כללי. ומעשה הסירוב שלי הוא מעשה קטן, הוא מעשה אינטימי, הוא מעשה אישי לגמרי, הוא כמעט אופרטיבי, הוא לא בא ממקום של השתתפות אידיאולוגית או השתייכות לאיזה קבוצה יותר גדולה. הוא איזה סירוב מצפוני, לפי מה ש... עידית מצטטת את ג'ון רולס, ממש מתאים לי. טייסים, השתתפות במלחמה של טייסים היא בועתית לגמרי. לא רואים דם, לא רואים, לא שומעים הדי קולות של תותחים, לא רואים את הזוועות של המלחמה. אתה ממריא וחוזר לבסיס שלך, אתה אוכל מצוין, אתה ישן במיטה שלך, לפעמים אתה הולך אפילו לקולנוע. הטיסה המבצעית רובה היא טיסה מנהלתית. השהות מעבר לקווי אויב או מעל המטרה היא ממש מינימלית. אולי 5% מזמן הטיסה. בתור טייס קל לך, נורא קל לך להיות מנותק. נורא קל לך, זה מובנה. מובנה שאתה מקבל איזושהי מטרה, אתה לא יודע למי אתה עוזר, אתה טס לשם, אני שייך עוד לדור של הטייסים שהיו צריכים להגיע עד מעל המטרה ולצלול אליה, והיום זה כבר אחרת לגמרי. ולנסות לדייק הכי הרבה, ולצאת משם הכי מהר שאפשר.
המלחמות הראשונות שאני חוויתי היו מלחמות שבהם כמעט לא היה קטעים של התלבטות, כי שדה הקרב היה מאוד ברור. צבא מול צבא, הם מנסים להרוג אותנו, אנחנו מנסים להרוג אותם, ואני לא זוכר שהייתה כמעט, מהניסיון שלי, התלבטות, האם המטרה היא לגיטימית, קצת אולי על סוגי הנשק, האם הם לגיטימיים, כן או לא, אבל כמעט לא נתקלנו בבעיות מוסריות. היה ברור שצריך לבצע את המשימה, התקיפה היא לגיטימית לגמרי, וכולי. זה השתנה, השתנות מוחלטת עם מלחמת לבנון הראשונה, שהיא הייתה נקודת מפנה בכלל בחברה הישראלית וביחס למלחמה, וגם בחיל האוויר, כששדה הקרב הפסיק להיות שדה הקרב הקלאסי, הוא נכנס לזלג לשטחים, לטריטוריות מיושבות, לערים, לכפרים ולמקומות שהם אזרחיים לחלוטין, ושם התחילה התלבטות, האם אתה עושה מעשה נכון, כן או לא, כי צריך לזכור שאתה, בכל מטוס ממוצע אתה סוחב כמה טונות טובות של פצצות, וחימוש שיש לו כוח הרס עצום. זאת אומרת, אני חושב שאווירון אחד יש לו כוח הרס של לפחות גדוד טנקים. לפחות. אז טייס שהוא כזה קטנצ'יק בין 20 וכמה יושב בקוקפיט, הוא שווה ערך לאיזה מגד שהוא כבר 20 שנה אולי יותר בצבא, והוא צריך להפעיל די הרבה שיקול דעת, ויש לו גם מרחב להפעיל שיקול דעת, אבל אין לו את הבגרות לזה. אין לו את הבגרות לזה, מצד אחד. מצד שני, הוא מחונך לבצע הכי טוב והכי מדויק את מה שנתנו לו. כשאתה מקבל מטרה שהיא מוכתבת מראש, אז ההתלבטויות הן קצת יותר קטנות, כי יש איזושהי רמה יותר גבוהה של אמינות, אבל בסוג מלחמות כאלה אתה מקבל הרבה פעמים מטרה מאיזה גורם בשטח שהוא עושה חשבון הרבה פחות מעמיק. והמקרה שלי היה במלחמת לבנון הראשונה, שאני למען האמת מהיום הראשון באתי עם התנגדות עצומה למלחמה הזאת. אני הבנתי מיד שזה פייק לגמרי, וזאת מלחמה פוליטית שהיא מיותרת לחלוטין. ואחרי אולי 3 ימים התחילו להופיע תמונות של בירות בטייסת, היה ברור לגמרי שלא עוצרים אחרי 40 קילומטר, שזה פשוט בלוף. ואיזה יום אחד קיבלנו, טסנו בזוג, קיבלנו מטרה שלי בעין אל חילווה, שהיא נראתה לי מראש או בית ספר או בית חולים. לפי הסוג של המבנה, לפי איך שזה ישב בשטח, דרכי הגישה וכו' וכו'. אני גם ארכיטקט במקצועי, אבל לא היה צריך להיות ארכיטקט בשביל לזהות את זה. והתחלתי להקשות על מי שנתן לי את המטרה הזאת, והוא לא נתן לי הסברים מספיק טובים, והצלחתי פחות או יותר להתחמק מלמלא את הפקודה הזאת, והשלחתי את הפצצות לים. בתחקיר בן הזוג שלי, בתחקיר בערב בן הזוג שלי אמר, תמיר קיבל מטרה שנראתה לו כבית ספר או כבית חולים, ולמזלו הטוב לא פגע. ואז אני קמתי ואמרתי, לא פגע, לא הפציץ את המטרה הזאת, היא מטרה לא לגיטימית, ואני רוצה לדעת איך זה קרה שקולקה מטרה כזאת, שלפי מיטב ידיעתי יותר מאוחר כן הופצצה, וזה פתח את הסכר לוויכוחים עצומים בטייסת עד סוף המלחמה, שהגיעו כמעט לתגרות ידיים בין אנשים שחשבו שיש סייגים וצריך לשים איזשהו רף שאותו לא עוברים, ובין אנשים שלא עשו שום, חשבון. זה נשאר חוויה אישית שלי ושל המשפחה ושל חוג החברים הקרוב. אני לא ראיתי שום צורך לעשות מזה איזשהו אישו יותר גדול מזה. בבקשה.
כי אני הרגשתי שזה ביני לבין עצמי. ביני לבין עצמי, אני לא יצאתי למלחמה על הדבר הזה, לא הרגשתי צורך לצאת למלחמה על הדבר הזה. בדיעבד, 30 שנה יותר מאוחר, אני חושב שלא עשיתי מספיק באותו זמן. לא עשיתי מספיק במובן הזה, שלא עליתי על הקשר, ואמרתי, זאת מטרה לא לגיטימית, שאף אחד לא יעיז להפציץ אותה. אני דאגתי שאני לא אעשה אותה. אני לא אעשה אותה, אבל לקח לי הרבה שנים להגיע גם לתובנה הזאת. זה אתה צריך לקבל החלטה בזמן אמיתי, שאת זה אתה לא עושה. את זה אתה לא עושה. באופן כללי, אני רוצה לצטט את חבר שלי, גיורא בנטוב, שיושב פה, שאנחנו מאותה גילדה, והוא אמר שלתקוף עיר זה מעשה שלא יעשה. מעשה שלא יעשה, כי עיר היא בעצם הסימבול האולטימטיבי של הציביליזציה, ולתקוף עיר זה לא התקפה על החומר, זה התקפה על הרוח. ואני חושב שזאת הגדרה מדויקת מעין כמוה. והשתחררתי די מוקדם, את התקפות על בירות כבר הייתי מהבית, ובשלב הוא הודעתי לטייסת שאני לא חוזר לטוס בנתונים האלה, מאמצי השכנוע לא עזרו, ולקח איזה זמן עד אחרי ועדת כאן, ואז הודעתי שאני מוכן בתנאים האלה לחזור לטוס, טסתי עוד כמה שנים, וסיימתי את הקריירה בחיל האוויר. אני אסיים רק בשתי אנקדוטות, שהמעשים האלה, למרות שהם נראו לי אז מאוד אישיים, לא חשבתי שהם צריכים להיות נחלת הכלל, הם בעצם רק 18 שנה אחרי זה, זה פורסם באיזה מאמר שפורסם במוסף הארץ, על שלושה מקרים של סירוב, אחד של גיורא ועוד של סירוב שלי ועוד סירוב של שלישי מלחמת לבנון. זה היה פרומו לספר של אילנה אמרמן על כיבוש ג'נין, על בעיות מוסריות ומצפוניות בקטע של חיל האוויר לפחות. וכמו שאמרתי, זה קל נורא להיות מנותק. זה קל נורא להיות מנותק, מייחוד שהיום שאתה יכול לשחרר פצצה 15 מייל מהמטרה, ואולי לא אתה מכוון אותה אל המטרה, ואתה מכונך, אתה לא רואה אף פעם את התמונה כולה, אתה מכונך לסמוך על כל המדרג שמעליך כדי שלא תיווצר טעויות, ונוצרות טעויות ובעיות גדולות מאוד בשיקול דעת. אני אסיים בשתי אנקדוטות, שלמרות שהסיפור הזה הוא מאוד מאוד אישי, בכל זאת למעשים האלה יש איזשהו הד שמתגלגל לפעמים הרבה שנים אחורה. בטייסת שהייתי אז במלחמת לבנון, היו קבוצה של טייסים צעירים שנורא נורא התלהבו מזה שהם מפציצים ועושים גיחות מבצעיות, ואני אמרתי להם, תראו, אני יודע כמה קשה לבנות בית, אני יודע כמה זה קשה לבנות עיר, אז לפחות כשאתם מפציצים, אל תשמחו מהקטע הזה. לימים, שנים אחר כך, היה לי איזה תפקיד תכנוני בשדה רמון, זה היה בשדה רמון, ומפקד הבסיס היה אחד מהטייסים הצעירים האלה, ואנחנו נפגשנו לאיזה פגישה מקצועית, ואז הוא אמר לי, אתה יודע מה אני זוכר ממלחמת לבנון? מה? אז את מה שאמרת לנו. את מה שאמרת לנו, לא לסמוח כשאנחנו מפציצים ערים. זה לא הפריע לו, הוא המשיך אחר כך להתקדם, ונהיה גם מפקד חיל האוויר.
והאנקדוטה השנייה היא שבערך 30 שנה אחרי מלחמת לבנון, באמצעות צד שלישי של איזה בחור אמריקאי, שאני אקצר מאוד כי זה סיפור ארוך, עשה איזה עבודת מחקר על מלחמת לבנון, ויצא לנו להכיר אותו ולהתראיין אצלו, הוא בילה בבירות בארכיון של ה-PLO, וגילה שם עבודה של אמן לבנוני, שעשה איזו עבודה מדומיינת עם אמן ישראלי, ושם הופיע קטע על פצצות חכמות, ו-out of the blue יש שם קטע של שמועה שהלכה ב-NL חילולה, שבא איזה קפטן מהצבא הישראלי לחקור, לראות את בית הספר. לראות את בית הספר ומה נהיה ממנו, וסיפור ארוך. ואבא של האומן הזה היה מנהל בית הספר, והאומן הזה קוראים לו אקרם זטרי, הוא היה תלמיד בבית הספר הזה. התגלגלה שמועה בצידון שהיה טייס ישראלי שלא הפציץ את בית הספר, ובגלל שהוא היה בילדותו תלמיד בבית ספר הזה. הבחור האמריקאי בהתרגשות גדולה כתב לי מבירות, שזה סיפור מוכר, הוא הלך לפגוש את האמן הזה, אמר לו, תשמע, זה סיפור אמיתי, רק הפרטים שלו הם אחרים, ובהתרגשות גדולה התחילה תכתובת בין אקרם וביני, ובין הבחור האמריקאי, ובאיזשהו שלב, אני אמרתי לו, תשמע, אני נולדתי בקיבוץ הזורע, ולא הייתי תלמיד בבית הספר, אבל לא ממש צריכים להיות תלמיד בבית הספר, כדי לא להפציץ אותו. מכל מקום, באיזשהו שלב הוא מאוד מבקש לפגוש אותי, וזה לא ממש התאים לי, וכו' וכו', שולח לי עבודות שלו, ובאחד המבצעים האלה בעזה, אני חושב, עופרת יצוקה או משהו כזה ב-2012, אני הרגשתי שזה אולי הזמן להיפגש איתו, ואנחנו באמת, כדי לעשות אולי, לראות אם אפשר לעשות משהו קונסטרוקטיבי, ובאמת נפגשנו ברומא, פגישה שהייתה הזויה לגמרי, כמו ברומן של גרם גרין. ו... נפגשנו, היה פגישה מאוד מרגשת, והתברר שאקרם הוא הולך להיות הנציג של לבנון בביאנל לאומנות של ונציה. ושאלתי אותו, אתה מתכונן לעשות עבודה על זה? הוא אמר, כן. כותב, הוא אומר לי, תשמע, אני ארכיטקט גם, ואני רק לא עוסק בזה, וכו' וכו', מה אתה רוצה לעשות? הוא אמר, אני לא יודע עוד בדיוק. וככה נפרדנו, חזרתי ליפו, אקרם חזר לביירות, וסט הבחור האמריקאי חזר ללונדון, ואחר כך שיתוף הפעולה לא כל כך הלך, אני לא רציתי להשתתף במשהו שאני לא יודע בדיוק מה הוא יהיה, וכולי וכולי, וחשבתי שזה יורד מהסיפור. במאי 2013 אני מקבל טקסט להגהה, מהבחור האמריקאי, שאקרם הולך לעשות עבודה בביאנלה, והוא כותב לי, זה מוקדש לך אישית, ובאמת בקיץ 2013 בביאנלה, בביתן לבנון, מוצגת עבודה שנקראת Letter to a Refusing Pilot, פרפרזה Letter to a German Friend של קמי להיידיגר, שמוזכרים בספר, כל הסיפור מסופר שם, ואקרם עושה עבודה, ויש שם כיסא ריק שהוא סוגיה באומנות, והוא כותב לי, העבודה הזאת מוקדשת לך אישית, עד שאתה לא תישב על הכיסא, זה לא, מבחינתי לא יהיה מושלם. הוא לא הזמין אותי לפתיחה, ולקח כמה חודשים, עד שיהודית אשתי אמרה, אנחנו נוסעים, לוונציה לראות את העבודה, ובאמת נסענו בחברת ידידים, וגם כל המשתתפים באו, הבחור האמריקאי ואקרם, וישבתי על הכיסא, וזו עבודה מאוד, הייתה מאוד מרגשת, מאוד טובה. אקרם הוא גם בא איתי חשבון, והוא גם בא עם ישראל חשבון, מצד אחד הוא
מכיר תודה על זה שלא הופצץ בית הספר, וסיפור ההתבגרות שלו לא עבר דרך הדבר הזה, ומצד שני הוא גם, הכיסא יושב מול מוניטור שמראה בדיוק את ההפצצות בלבנון, בלופ, ועבודה היא מאוד מאוד מרובלת. בכל אופן, זה הדהוד של 30 שנה יותר מאוחר, ונתן לנו סיבה טובה לנסוע כל שנה לוונציה. כמו כל סיפור, יש פאנצ'ליין, שנתיים יותר מאוחר, התברר שלאקרם ולי יש יום הולדת באותו היום. זהו. ערב טוב. אני מעז לומר שאני אדם הפחות פוליטי בחדר, אז אני אתוודא מיד שהפעילות הפוליטית שלי מסתכמת בכמה שנים בתאיוש, וגם אז אחרי ששאול סתר שנמצא פה נענה לחיזוריי, אז הפסקתי. אני אדבר על הספר, ואני אדבר על אידית יוקאמה עד הומינם, אני מתנצל מראש. לפני כמה שבועות הזדמנתי לסדנת כתיבה בעיר צפונית אחת, שלא נפרש כאן בשמה. הגעתי רעב מאוד, וכשנכנסתי לבית שבו המפגש נערך, ראיתי לצערי הבלתי מוסתר קנקן של מים, עם כמה כוסות פלסטיות. בעלת הבית אמרה לי, זאת שהעבירה את הסדנה לפניך קידשה מסורת, אנחנו נדבר רק על הסיפורים, והיות שבספרות עסקינן לא נשיח את הדעת בכל מיני תאוות חך ועינוגי בשר, ולכן בארבע השעות הקרובות רק מים. אני אומר את כל זה כי המחשבה הראשונה שחצתה את מוחי באותו רגע הייתה, עם אידית זה לא היה קורה. כי אידית היא אישה שמשיחה בשעת הסעודה, ולא פחות אם לא יותר מכך סועדת בשעת השיחה, ואני אוהב אותה גם על זה, אליה אני תמיד מגיע רעב, ואני רוצה לדבר בדקות הקרובות על התיאבון ועל התאווה, על הרעב ואפילו, איפה עידן, תסלח לי, זה כנראה החינוך הרוויזיוניסטי שלי, על האהבה שביסוד, הסרבנות, במובן מסוים על הכן מנפץ העולמות שביסוד הלא. אין מה לעשות, אני מתפרנס בדוחק מפרשנות ספרותית, אתם יודעים, פרשנים ביסודם הם משתפי פעולה, לפחות עם הטקסטים שהם עובדים עליהם, אז צריך איכשהו לגשר על הפער ולקיים את הידידות ואת האהבה. אני אנסה לעשות את זה בקיצור נמרץ, אני יודע שסוף הערב אתם עייפים. אחת הטענות העקביות, היפות, שהולכות ומשתכללות, הולכות ומסתעפות לאורך הספר כולו, נוגעת בתנועה לא פתורה, באקט, ברצון הסרבני, בין איזו אישיותיות או אישיות, איזו חתימה פנימית, דיסקרטית, פרושה, כמעט נזירית, לבין איזו מפולשות עקרונית, אומרת אידית, של הסירוב לחוץ, לקהילה, למרחב, לציבור, לכיכר, לוויכוח, לעולם, אולטימטיבית לעולמיות של העולם. האקט הסרבני הוא חתום ואישי ופרוש, אבל בה בעת הוא פתוח, קהילתי, רחב, מציף, מבוקח, אולי בכתין היה אומר. לא דווקא או לא רק במובן שבו הוא משפיע בפועל על הקהילה, על המרחב, על העולם, הרי זה כבר למדנו, לא מובטח לו בשום צורה. אלא במובן אינטימי יותר, במובן שבו אידית מלמדת אותנו, המעשה הסרבני ערב מתוכו, נושא בתוכו את רישומה של הקהילה, מקיים בתוכו את המתח המבוקח, את הרישום, את התנועה, את העולמיות של העולם, את הקהילה. מקיים בתוכו את הפוליטיות במקום שזו
מאוימת, נמחקת, מואמת, מואבת. אני זוכר את טניה ריינארט בשיעור הנצחי שלה, כתוב בעיתון, אומרת בפתח השיעור הראשון, הם יגרמו לכם להרגיש שאתם לבד, זה הכוח הגדול שלהם, שכל אחד ואחד מכם לבד. האלף בית של המחשבה הפוליטית, הקימו מתוך לבכם את הקהילה, אתם לא לבד, אתם אף פעם, אף פעם לא לבד. הפכו את לבכם למצע שעליו תרקם, שממנו תיקון הקהילה, היא תמיד שם, רק שאתם צריכים לעמול על חילוצה, על כתיבתה, על כתיבתה מחדש, כנגד המחיקה שמטיל עליכם, שמטיל עליה האדון. ונדמה לי שהתנועה הזאת, דרך סוקרטס וארנט ומול היידיגר, התנועה הזאת שנוגעת בסודיות הפרוצה תמיד בפרטיות הציבורית משורשיה של הרצון הסרבני, מתגלגלת ומסתעפת בספר הזה באמת לכל אורכו ובעיקר למלוא עומקו. וזה רחוק לא רק, את זה אידית אומרת מפורשות, מההתגדשות ההיידיגרית למוות, ההוויה לקראת מוות שמתייחדת עם המוות, המייחד אותה, השואל ליחידותה, ובתוך כך עוקר אותה מרעשי העולם, מסכסוכיו, מחרחוריו, מתביעותיו וגם מזעקותיו, ומייחד לה מין מקדש מעט, הרמטי, דיסקרטי, חתום, שבו היא עושה אהבה עם מותה באין מפריע, מייחדת לייחודים עם המוות שנועד רק לה, גזור בדמותה כחליפת חתן. זה רחוק גם מהרצון הקנטיאני ומעלה על הדעת את הפרודיה הנהדרת של ניטשה שמדבר על המפלצתיות הסינתטית של הופעת הרצון. הוא אומר כל אחד מאיתנו הוא קהילה, הוא פוליס, ויכוחים והסקות מטונפות וריבים קואליציוניים ודיכוי ואלימות וחרחורים וצעקות ובגידות ומעילות, ואז בא, איך הוא אומר שם, קאנט הזקן ומחלץ מכל הרעש וההמולה, מכל הריבוי והמציף והגודש והגואה הזה, מחלץ באיזה מין עסקת נחלים פוליטית כזאת אופורטוניסטית צרה וחונקת, איזה פנטזיה סינתטית הומוגנית על רצון, על רצון שהוא בעיקר השתקה והשטחה של הפוליס שכל אחד מאיתנו מהווה. במובן הזה אפשר לחשוב על המעשה הסרבני כמו שאידית רואה אותו כמהלך הפוך בדיוק. הרצון שלי לא מתנסח הלאה ומעבר לרע של הפוליס, אלא שקט, אל הדממה האנינה המובחרת הבררנית של הרצון הפרטי. להפך, אני רוצה אל הפוליס, אני מתיר את אסוריו הפרטיים של רצוני ומגלגל אותו אל הפוליס שממנה הוא עשוי, מזהם אותו, מבקח אותו, מלכלך אותו, במובן מסוים עושה מעצמי קהילה, עושה מעצמי כיכר, בורץ את עצמי לציבור, הופך את עצמי לבור הניקוז של העיר, כמו שאמר ג'ויס, בדלי סיגריות, שאריות עטיפות של מסטיק, בור הניקוז של העיר, שהרי הוא ההיסטוריון הנאמן ביותר שלה. אבל עוד לפני כל זה, אני רוצה להגיד שהמקום שבו העיר הזאת, הרחבה, המעתירה, הזוכרת, המקום שבו הכן העולמי הזה, שמקיים ומחלקל מתוכו קהילה נוכח עולם שעושה הכל כדי להבדיד אותנו, איש בדירתו הסחורה רפודת ערכות הבידור ועתירת סדרות הטלוויזיה, כולנו נוססים כל ערב לנטפליקס, גם מי שלא מודה בזה. מי שבאמת עוקר אותנו, מה שבאמת עוקר אותנו משם ומקיים את הרחבות הכיכרית, הפרוצה, הזוכרת בספר הזה, הוא הספר הזה עצמו. ואני מדבר, אני לא אדגים כי אין לנו זמן, אני אדבר על הלשון של אידית, על התחביר, על רוחב התהודה,
על הפאתוס, צריך לומר את האמת, על הפאתוס הרחב, הדשן לפעמים, המהדהד לפעמים, האופראי לפעמים, של הרטוריקה שלה, על עושר השבילים ועל עומק הנופים ועל שיעורו של הזיכרון שהעברית הזאת בעידן שבו רוב הספרים שאתה קורא נראה כאילו נכתבו עברית שחוברה לה בלאונג' של שדה תעופה בינלאומית אנונימית ומחוקת פנים משחר בריאתה, העברית של אידית גדולה, זוכרת, פעורה, נדיבה, כן? נדיבה. העברית של אידית נוסעת ומקיימת ומחלקלת את העולם שעוד רגע יילקח מאיתנו, ייעלם כאן מעבר לחלון בתוך הפרטיות האמנזית הזאת שהולכת וסוגרת עלינו, שלובשת כל מיני צורות במהלך הספר הזה שכולו ניסיון לפרוץ אותה, להחתים אותה, להאחיר אותה. חשבתי איזו מתנה, איזה זיכרון אני יכול לתת לידית, אני יכול לתת לשפה הזאת הזוכרת, המזכירה, הפודה, המעוררת שהספר הזה נתן לי. ואני רוצה לסיום להיזכר באחד הסרבנים היותר מתוקשרים במאה הקודמת, אומן הצום, אומן התענית בתרגום הישן, הקפקאי. מה יש לומר על אומן הצום? כמו הסרבנים של אידית, אלה שהיא כתבה ואלה שדיברו כאן, גם הוא נושא ומקיים את הקהל ואת הקהילה בתוכו. אתם זוכרים, אין כבר אומני צום, הוא האחרון בשושלת, ואין לו קהל, אף אחד לא בא לראות אותו, אולי פה ושם ילדים בדרך לכלוב של הנמרים זורקים לו איזה בוטן שמן הסתם אין לו מה לעשות בו כי הוא אומן תענית. אין לו קהל ואין לו קהילה, את הכל, את המסורת, את הזיכרון, את השושלת שנחרטה, את הקהל שנעלם, את הקהילה שרשומה נמחה וזיכרונה הוא עם, את כל אלה הוא מקיים בתעניתו. כמעט אפשר לומר, למה אומן הצום לא אוכל שום דבר? כי הוא נושא בפיו, ממש בפיו, את הכל. את הזיכרון ואת הקהילה ואת הקהל ואת המסורת, את כל זה הוא צריך לשאת בפיו, אם יפתח אותו לאכול כל זה יישמט ולא יהיה עוד, כי הכל ממנו ובו. ומילה על הסצנה האחרונה בסיפור הזה. אם אתם זוכרים, כשאומן הצום מת, מוציאים מהכלוב את הגופה השלודה והמרופטת שלו, אור ועצמות, כבר אין שם איש כמעט, ומכניסים במקומו לאותו כלוב מין פנתר, ברדלס כזה, שוקק, שרירים, אור מתוח, רעה ותאווה ובשר ודם, וכאילו אנחנו קוראים, כאילו החירות עצמה, לא חסר לו כלום, החירות עצמה אחוזה בין ניביו כפיסת בשר נאה, מהבילה, כן? העולם עצמו אחוז לו בין שיניו, תכף ניגע בזה, תכף נשמע את זה בלשונו של קפקא שעדיפה על הפרפרזה המקרטעת שלי. מה קפקא עושה כאן בחצי משפט? כאילו מתבקש להגיד כאן על דרך התחכום הספרותי שאומן הצום הוא סוג של משלים אירוני או תשליל היפוכי של אומן התענית, אבל נדמה לי שקפקא מזמין קריאה פשוטה יותר שאני מגייס אותה כדי לחשוב יחד איתכם על הכן, אותו כן מנפץ עולמות שלעולם מקיים את הלא ממעמקיו. אומן הצום הופך בסוף הסיפור למה שהוא. אומן הצום איננו אלא פנתר, ברדלס, נמר, שתאבונו מלוא העולם, כבודו, רעבונו, תאוותו. אומן הצום הופך, עובר מטמורפוזה, במובן שבו כל סיפורי קפקא הם וריאציות על הגלגול, אנשים הופכים לחיות, פעם אחר פעם אחר פעם, בגלוי ובסמוי.
ואנחנו מתוודעים בפסקה האחרונה הנפלאה הזאת לעומק הקולוסלי, האוקייני של התיאבון, של הרעב, שהדרך היחידה להוליך אותו לעולם היא התענית. הוא עצום. אני כל כך רעב שרק התענית יכולה לתת ביטוי לרעבוני. במובן הזה אומר לנו קפקא, כן, אומן התענית הוא אומן הסירוב, אבל הסירוב בלתי נסבל, שמענו, ככל שיהיה, בלתי נסלח ככל שיהיה, הוא ככלות הכל הצורה הסובלימטיבית, המנומסת, יחסית, של אותו יסוד עמוק ופראי ומופרע וכולל ומוחץ ומציף שכוסס בשורשיו של כל סירוב, של איזה כן שאי אפשר לעמוד בו, שאף אחד לא יכול לשאת אותו, כן שהיקפו היקף העולם ולכן עוד לא נברא עולם שיכול להכיל אותו. והכן הזה, הכן הזה שהסירוב הוא הביטוי הפוליטי המתורבת יחסית, המקומי יחסית שלו, הכן הזה שאי אפשר לטעות ברישומו, אי אפשר לטעות במקצביו לאורך הספר הזה, הכן הגדול, המקיף, האוהב, האוטופי, הקנאי הזה, שהספר הזה שואב ממנו את העצומותיו, הכן הזה מקבל את הביטוי הכי צלול שאני מכיר בשורות האחרונות של אומן הצום. אני רוצה להקדיש כל מילה ומילה בארבע השורות האלה, שהן תאווה ורצון ושמחה שאין מושלם. אני רוצה להקדיש כל מילה ומילה בפסקה הזאת לאידית, לסירוב ולכן הטוטלי האוטופי שמפעם ביסודו, ביסודו של הספר הזה, ביסודה של הלשון הזאת. אז כך נגמר אומן התענית, משקפיים. לכלוב הכניסו פנתר צעיר, וניכר שגם הנפש האטומה ביותר אינה יכולה שלא להתעודד למראה החיה הפראית המזנקת הנה והנה בכלוב הזה, שימים רבים כל כך עמד שומם. שום דבר לא חסר לה. השומרים היו מביאים לה בלי להתלבט הרבה את המזון החביב עליה, ודומה היה שאפילו החופש אינו חסר לה. הגוף האצילי הזה שנחן בכל הדרוש כמעט עד להתפקע, כאילו נסע עמו גם את החופש, תקוע היכן שהוא במלטאותיו. ושמחת החיים בקעה מלואו בלהט כה עז שהצופים התקשו לעמוד בה. אבל הם התגברו והצטופפו סביב הכלוב ולא רצו כלל להינתק ממנו. אז אידית, אומן תענית ועוד יותר מזה, פנתר, גם אנחנו התגברנו, גם אנחנו באנו. תודה רבה. אחד הגדולות של ספר שכל כך הרבה קריאות שונות נקראות בו. אז תודה עודד על הקריאה השונה משל עידן ומשלי ומשל עתליה, ועכשיו נשמע עוד קריאה שונה של הספר מזאת שכתבה אותו. עידית. אני צריכה קודם לסיים לקרוא את הספר כדי שאני אוכל להביא את הקריאה שלי. אבל לכן לקחת ממני את המילים, באמת השוני, הגיוון של הקריאות, של הדיוקנים שנפרסו כאן בערב הקצר הזה, מעיד כמה ואיך אנשים קוראים דרך הספרים שהם קוראים, הם קוראים את עצמם והם מספרים על עצמם, וכמה הספרים חושפים את קוראיהם, כלומר הספרים קוראים גם את קוראיהם. זו פרשה נפרדת שאפשר היה לדון בה באריכות, אבל לא עסק כאן. בניגוד למה שישי אמר בפתח הדברים, אני לא הרצתי פרויקט, ממש לא. אני כתבתי ספר מאוד אישי,
שבאה ממקום מאוד אישי, ממקום מאוד מאוד אישי, ואפשר היה לעשות גם על זה דיון, מדוע הייתי חייבת לעבוד על הנושא הזה, מדוע הייתי חייבת לכתוב על הנושא של הסירוב, סירוב המצפוני, על המופעים השונים שלו, על הסוגות השונות שלו, ואני עודד אמר את זה באמת בדרכו המופלאה, אני אולי אומר לכם את זה בצורה קצת יותר פשוטה ונגישה. כל סירוב מצפוני על פי תפיסתי, על פי תפיסתי, הוא אקט אישי ביותר שמתרחש בשלביו הראשונים, בשלבי ההיווצרות שלו, הלידה שלו, הוא מתרחש בין אדם לבין עצמו, בין אישה לבין עצמה. זהו באמת אקט טרנספורמטיבי, מהלך משנה עולם, משנה עצמי, משנה עולם. ורק אחר כך, בשלבים הרבה יותר מאוחרים, הסירוב המצפוני אגב גם לא מבקש לשנות עולם, ולא מבקש לשנות חברה, ולא בעיקרו אחר כך, כאשר בשלבים יותר מאוחרים הוא חובר, אותו מצפון אישי חובר למצפונים אחרים מתקוממים, הדברים מקבלים את האמפליפיקציה שלהם ואת את הכוח המשנה במרחב הציבורי. אבל אני רוצה לומר עוד שהמצפון ככל, והסירוב המצפוני ככל שיהיה אישי, משעה שהוא מתחולל במרחב הציבורי, משעה שהוא נהפך מתחושה, מרגש, מצורך נפשי, אישי וכיוצא בזה, לאקט מסוים, יהיה אישי וחשאי ככל שיהיה, הוא כבר נהפך לאקט פוליטי מעצם היותו מעשה שנעשה במרחב הציבורי, מעצם היותו מעשה שמתקשר עם בני אדם אחרים ושממילא משפיע עליהם בדרכים כאלה או אחרות. אנחנו אף פעם לא יודעים מה תהיינה ההשלכות, כל ההשלכות של מעשה ומעשה שאנחנו עושים או שחברינו עושים וכיוצא בזה. אין לזה שיעור למעגלי ההשפעות ומעגלי הפעולה שכל מעשה, גם כל מילה, כל דיבור, גם לדיבור וגם למילה כמו למעשה, יש השפעות שלא נוכל מעולם לדעת אותן מראש. ובמובן מסוים הייתי יכולה לומר שהעבודה על הספר הזה היא מטאפורה טובה לאופן שבו אני תופסת את הסירוב המצפוני. זה ספר אישי שנכתב באמת באינטימיות הגדולה מאוד של מחשבה ושל כתיבה, ומשעה שהוא יוצא למרחב הציבורי יש לו כבר הדיבור שלו עם העולם, ויש הדיבור של העולם עם הספר, וזה הקוראים, וזה כבר מבחינת התרחשות שמבחינתי היא אפילו די ניסית, שאין עליה שליטה. אני אני אמרתי באמת במהלך הכתיבה, ובמיוחד כאשר הדברים התקרבו לסוף, אמרתי לעצמי ולאחרים, לקרובים, אני את שלי עשיתי. זאת אומרת, אני את שלי אומרת כאן, ויותר אין לי מה לעשות, כי באמת אי אפשר לשלוט באופן שבו הספר נקרא, באופן שבו הוא מהדהד, באופן שבו הוא מובן. אני רואה כמה הוא מובן באופנים שהם כל כך שונים ומנוגדים לכוונותיי, ש זאת גדולתו של ספר. זה, יש לו, כן, יש לו חיים משלו, ולי אין, לי אין יותר באמת, הספר שייך עכשיו לאחרים.
הוא, הייתי אומרת, הוא כמעט כבר לא שייך לי, הוא שייך באמת לקוראיו, הוא שייך למבקריו, הוא שייך לאוהביו, לשונאיו וכיוצא בזה, ויש מכל הסוגים, ממש מכל הסוגים, ואיך לומר, טוב שכך, אחרת זה היה משם. אני רוצה אבל אולי שתי מילים בהתייחסות למה שאמר ישי על אותם פרופסורים משתפי פעולה בוועדות המצפון. לא רק הם, יש הרבה משתפי פעולה. הנה, לקחת ממני שוב את, את המילים. כמה הפרופסורים המסכנים האלה שיושבים בוועדות המצפון, וזאת התפתחות מאוחרת, ישי, ואני לא צריכה לומר לך, משום שאתה יודע את הדברים מצוין, במשך שנים ועדות המצפון היו מורכבות מכל מיני קציני, מה שנקרא עורף, בדרגות ביניים, שאין להם מושג בכלל. הם אפילו, הייתי אומרת, כמעט לא שמעו את המילה מצפון. הם לא, באמת, אתם יודעים, פרוטוקולים של משפטים שבהם, שבמשפטים האלה הופיעו אנשים שישבו בקצינים, שישבו בוועדות המצפון, הראו שאין להם מושג בכלל, לא מה זה סירוב, לא מצפון, לא מי היו סרבני המצפון הגדולים במאה ה-20 וכו', כלום. הם היו אמורים כביכול אפילו לקרוא את פסקי הדין של בג"ץ בנושאי מצפון, וסרבני מצפון שום דבר. לא, זאת הייתה התוספת של הפרופסורים לפילוסופיה ופילוסופיה יהודית, כי יהודים הם אנשי מצפון כידוע, אז היא מאוחרת מאוד. אבל אני רוצה, שוב, אסור לנו לדעתי לעשות עבודה קלה מדי, כולנו משתפי פעולה, לא רק שניים שלושה פרופסורים שצורפו באיחור כטלאי על גבי טלאי לוועדות המצפון. אנחנו כולנו מאפשרים את המצב שבו אנחנו נמצאים, ושכנגדו או מולו או נוכחו מסרבים באמת כמה עשרות, מאות או אלפים בתקופות שיא מאוד קצרות סרבני מצפון. אנחנו ה-enablers, המאפשרים של המצב הפוליטי, המצב הביטחוני, המצב הכלכלי. עצם זה שבני אדם בחדרי מיון, אני עכשיו קצת תחת ההשפעה הזאת של חדרי מיון, מתים מפני שאין מיטות פנויות, ומפני שאין רופאים, ומפני שזה המכתב שפרסם רבי דרוקר לפני כמה ימים של רופאה שכתבה לו ושסיפרה על אדם מבוגר שסבל מאירוע לבבי ושכב שם במסדרון והיא לא יכלה לעזור לו, היא ביקשה שיכניסו אותו לטיפול נמרץ, והקרדיולוג אמר לא, יש לי מיטה אחת פנויה ואני שומר את זה למקרים יותר קשים ויותר דחופים. בשעות הערב האיש הזה נפטר. והיא כתבה לרביב דרוקר, והוא מצטט את זה, אני מקווה שהוא לא ידע עד כמה המדינה שלו בגדה בו לפני מותו. המדינה שלנו לצערי בוגדת בנו על כל צעד ושעל, ואנחנו מאפשרים לה, אנחנו מאפשרים את הבגידות האלה, אנחנו מאפשרים את הבגידות בחינוך, בבריאות, בכל היבט של החיים. אזרחים לא נספרים כאן, לא נחשבים, ואנחנו מאפשרים גם את המדיניות, מדיניות החוץ, מדיניות הכיבוש, מדיניות הביטחון, תקציבי העתק של הביטחון, כל הדברים האלה אנחנו שותפים. והספר הזה שעוסק במופע אחד של התנגדות, מופע של הסירוב המצפוני, בעצם מדבר על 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 הצורך בהתקוממות, בהתנערות של כל אחד ואחד במקומו, במקומה, וגם כפעולה, גם כפעולה משותפת, וגם מדבר, וזה אחד הדברים החשובים לפחות לי בכתיבה על הספר, זה העניין הזה של לחשוב מה אנחנו עושים, לחשוב מה אנחנו אומרים, לחשוב
על כל צעד וצעד שאנחנו עושים, מה המשמעויות שלו, מה ההשלכות שלו, מה הן ההשפעות שלו, איך זה משפיע על העולם, לקחת אחריות על המקום שלנו, לקחת אחריות על אחרים, על אלה שאין להם זכויות, לא רק על הזכויות של עצמנו, אלא אלה שאין להם זכויות. ומכאן איזה אולי מילה בהמשך לדברים שאמר עידן, שעליהם יכולתי להרחיב עוד יותר, לא רק מילה, אבל העניין הזה של הפטריוטיות. אני ממש שמחה שהזכרת את הפשיזם ושכרכת אותי עם פשיזם, כי אני חשבתי שהאמירה שלי היא קצת יותר מורכבת, עידן, וגם ציפיתי ממך שאולי תקרא קריאה יותר מורכבת. באופן מוזר, וזה גם באמת עזר לי להבין את הסירוב, על זה דיבר עודד וולקשטיין, דרך הסירוב ודרך הכתיבה על הסירוב אני התחברתי מחדש עם ישראל, לא עם מדינת ישראל אלא עם ישראל. הייתי הרבה מאוד שנים בחוץ לארץ, ובכלל הייתי מה שנקרא, ואני עדיין במובנים מסוימים, גולה פנימית, מה שקוראים inner exile, אתם יודעים, גלות פנימית. אתה יכול להישאר במקום, בבית, בזה, ולהיות גולה. אני למשל לא צופה בחדשות טלוויזיה, וגם לא ברדיו, לא מאזינה לרדיו, אבל דווקא דרך הסירוב, דרך הטיפול בסירוב, דרך המחשבה על הסירוב, המחשבה על הסרבנים, המחשבה על האנשים שיושבים בכלא בשל הסירוב שלהם. ואני חושבת שיש כאן איזה עשיית עוול מסוים לסרבנים, משום שהסרבנים לא מבקשים מחילה, הם ממש לא מבקשים מחילה, והסרבנים רוצים לעשות שירות, הם רוצים לעשות שירות, רק לא לשרת את הדבר הספציפי הזה שכולנו משרתים אותו בדרכנו, גם בלי שנהיה חובשי מדים, לובשי מדים. הם מבקשים לעשות שירות אחר, פשוט מאוד, והם הולכים לכלא ולא מבקשים רחמים ולא מבקשים שום דבר אחר. הדרך באמת ההתחברות לנושא, ואני ידעתי, אני מודה שלפני שהתחלתי לעבוד על הספר הזה לא ידעתי הרבה, ידעתי מעט, ידעתי מה שאפשר לומר אדם משכיל ומעורה וזה יודע על הסירוב, לא הרבה יותר מזה. אני דרך המחשבה על הנושא הזה, דרך הדיבור עם סרבנים, ואני באמת ממש משביעה אתכם לא לקבל את הדברים באופן הרדוקטיבי המצמצם מאוד שאולי כאן הוצג. כאשר מדובר על אהבת מולדת, אצלי זה אהבת בית, זה אהבת המקום שאתה שייך אליו, ואתה יכול להיות עולה מארגנטינה שעלה לפני 5 דקות ויש לך כבר תחושת בית, עד שמשהו עמוק מאוד, עמוק מאוד, מקלקל לך, הורס לך את תחושת הבית. אגב, הומלנד, שימו לב, המילה הומלנד מכילה את המילה הום, לזאת הכוונה. בשימוש שלי במושג הזה של אהבת מולדת, בין השאר, שים לב אגב שלא השתמשתי במילה פטריוטיזם אלא אהבת מולדת, בין השאר הייתה כוונה להפקיע את הדבר הזה, להפקיע את הדבר הזה מהפשיזם, להפקיע את הדבר הזה מהימין. אין לו בעלות על אהבת הבית הזה, על אהבת המקום הזה, על אהבת הריח של גשם ראשון בסתיו או בחורף, ממש אין. אני לא בטוחה לכמה אנשי ימין או מתנחלים יש תחושת ריח של האדמה הרטובה בגשם הראשון כמו שיש לי עוכרת ישראל כפי שאני. זאת אומרת, באמת העניין, הנימים שקושרות אותנו למקום ולזה, ואני חושבת שהסירוב המצפוני הוא ביטוי של, ואפילו אם אני אומרת את זה בצורה קצת פשטנית, הוא ביטוי
הכי עמוק, הכי סובלימטיבי של נאמנות ושל זה, ובמובן המסוים, באמת, כמו שאני אפילו כותבת את זה באיזה שורה בפרק השישי בעמוד זה וזה, הסירוב הוא בדרכו וברובד העמוק ביותר שלו, הוא אפילו, ואני מקווה שלא יקללו אותי על זה, משום שציות היא מילה גסה, אבל שזה איזשהו אופן של ציות, כלומר זה איזשהו אופן של התייצבות, של כן, כמו שאומר עודד, הלא הזה הוא גם איזשהו כן מהדהד. אם אפשר היה איזשהו מקום, נכתב שהספר הזה הוא מדריך לסרבנים, ממש לא. אם כבר הסרבנים, לפחות על פי דרכי ולפי מה שכתבתי ומה שאני חושבת, הסרבנים הם מעין מדריכים, הייתי רוצה שיהיו מדריכים, מדריכים של כולנו, של כל המאפשרים, של כל אלה שמאפשרים לדברים להיות כפי שהם, ולמצפון ולמוסר להיות ב- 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 בנקודת השפל הנוראה שבה הם נמצאים, הם עשויים להיות באופן שבו הם חושבים, באופן שבו הם מדברים, ובאופן שבו הם פועלים, ובאופן שבו הם משלמים את המחיר, המדריכים ומורי הדרך של כולנו. אני אפילו אומרת את זה די במפורש בפתח הדברים. אז זהו חברים, החוויה לשמוע את הקריאות של הקוראים ולקרוא את, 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 את דברי השבח ודברי, ודברי הביקורת וכיוצא, היא באמת חוויה מאוד מאוד מאלפת ומעשירה, ואני מודה עליה. אבל אני רוצה לסיום להודות לכמה וכמה אנשים שליוו את הספר הזה. כמו שאתם יודעים, הכתיבה והמחשבה וזה היא עבודה מאוד מבודדת, לא בודדת אבל מבודדת, מבודדת מרצון. אבל הספר הזה באמת לא היה נכתב ללא עזרה וסיוע והשראה של לא מעט אנשים. אני כתבתי בתודות שלי ש דרוש כפר שלם כדי בסופו של דבר להביא להולדתו של ספר כזה. קודם כל כל הסרבנים שדיברו איתי, שנתנו לי את החומרים שלהם, ביניהם אולי אפילו בראשם ישי מנוחין, שהעמיד, אחד האנשים שחשב באמת יותר מאחרים על הנושא הזה של סירוב מצפוני, ושהעמיד לרשותי את הארכיון שלו. אני רוצה להודות לאימא זרטל על העיצוב, באמת העטיפה היוצאת מן הכלל הזאת, שגונבת את ההצגה מהספר והופכת אותו לכל כך ג'וסי ונעים למגע וחשוב, ובאמת גם נותנת בצורה מאוד מרוכזת ומתומצתת איזושהי את הרוח שלה, את הרוח של הספר הזה. יורה רוזן, שבאמת אימץ את הספר והביא אותו ככה דרך כל התהליך של הפרודוקציה אל הציבור. ואני בטח שוכחת אנשים, אז אני מודה, אבל אולי יותר, אני מודה גם לחגי ורד, סליחה ידידי, על קריאתו המאוד נאמנה לאורך הכתיבה וההערות שלו. ולבסוף עודד וולקשטיין, שכמו שראיתם זה הר געש, זה עושר שאין לו גבולות, זה חוכמה שעמוקה מיני אוקיינוס ושיגעון ויופי. והאיש הזה ליווה את הכתיבה שלי, את הספר, בקריאה המופלאה שלו. הוא חוקר ספרות
וסופר ומתרגם ועוד המון דברים ומורה. אני מתארת לעצמי את התלמידים שלו, אני פשוט ראשי סחרחר מה לעבוד עם עודד ולקרוא יחד איתו את הטקסט שאני כותבת, זה כמו לעשות מוזיקה קאמרית, זה חוויה שהיא באמת מה? שירה. אני לעשות מוזיקה קאמרית, העדינות של הקריאה, הדיוק על כל פסקה, על כל משפט, על כל המצלול, הקצב, כל הדברים האלה עובדו ונקראו ודוברו וקושקשו ואין גבול לזה, זה פשוט תהליך מדהים ונפלא ומעורר ומאוד מרגש, ואני מודה לו על זה. הספר מן הסתם היה מאוד שונה אילו הוא לא היה שם את הלפות שלו על הטקסט. אז תודה רבה לו ולכל האחרים שמניתי וגם לאלה ששכחתי, חוויה גדולה, ועכשיו חוויית המפגש עם הקוראים. תודה רבה לכם שבאתם ושהאזנתם.